אנחנו מקובל הנוסח בברכה מעין שלוש, אנחנו אומרים ונאכל מפריה ונשבע מטובה. צריך לדעת שזה לא דבר מוסכם בפוסקים. הטור אור החיים סימן ר' ח' מביא בשם ספר המצוות, ויש אומרים ונאכל מפריה ונשבע מטובה, והוא משיג על זה ואין לאומרו שאין לחמוד הארץ בשביל פריה וטובה, אלא כדי לקיים מצוות התלויות בה. הוא מביא בהמשך שבהלכות גדולות יש כן את הנוסח הזה, וכך אנחנו פוסקים. הוא מביא שאדוני אבי הראש גם לא היה אומר את זה. הבח במקום אומר דברים מופלאים להצדיק את הנוסח שלנו, שאומרים ונאכל מפריה ונשבע מטובה, ועל מה שהראשונים משיגים על זה, וכי אנחנו חומדים את הארץ רק בשביל לאכול תפוזים טעימים, ענבים טעימים. אומר הבח דברים נפלאים. אומר כך, קדושת הארץ ישראל נשפעת מקדושה הארץ העליונה, כשעם ישראל נמצאים בארץ ישראל על אדמתם, והארץ בקדושתה, השכינה שורה על הארץ. הפירות שיונקים מהארץ גם יונקים השכינה שורה על הפירות. וכשישראל אוכלים את הפירות בקדושה ובטהרה, את הפירות שהשכינה שורה עליהם, אז הם זוכים על ידי זה להשראת השכינה, והם זוכים להיות בחינה של היכל השם כמו המשכן ושכנתי בתוכם. כך אומר הבח, ועל זה אנחנו מבקשים ונאכל מפריה ונשבע מטובה. אומר הבח, אבל כשמטמאים את הארץ, אז מסתלקת השכינה מהארץ, ואז מסתלקת השכינה מהפירות, וכשאוכלים את הפירות, במקום לזכות להשראת השכינה, אז זה ההפך. הוא מסביר בזה את הפסוק בפרשת מסעה, סוף חומש במדבר, ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני השם שוכן בתוך בני ישראל. כלומר, מה הקשר לא לטמא את הארץ, כי אני השם שוכן בתוך בני ישראל? כי אם תטמא את הארץ, נמשכת הטומאה גם בפירותיה היונקים ממנה, וכבר נסתלקה השכינה מקרב הארץ אשר אני שוכן בתוכה ממש, נסתלקה מפני הטומאה שטימאתם אותה, ונמשך מזה כי גם כן אנוכי מסלק שכינתי מתוך בני ישראל. כי אתה באוכלם פירות היונקים מטומאת הארץ נסתלקה השכינה. עד כאן תמציא דברי הבח. מצאנו שדברי הבח לכאורה מפורשים הפסוק בירמיהו, פרק ב' הפתורה של פרשת מסעי. נקדים, מילים שאנחנו רגילים למצוא אותם, תיבות שאנחנו רגילים למצוא אותם במטבע התפילה והברכות שתקנו אנשי כנסת הגדולה. כשיש מילים מקבילות בתורה נביאים וכתובים, זה בנוי על המקראות האלו. צמד המילים שאנחנו אומרים במעין שלוש, ונאכל מפריה ונשבע מטובה, נמצאים בירמיהו פרק ב', פסוק, הפתורת פרשת מסעי. הנביא ירמיהו מוכיח את ישראל בדבר השם. והביא אסכם אל ארץ הכרמל, אכול מפריו וטובו, פריה וטובה. והטובו ותטמאו את ארצי, ונחלו שישמתם לסועיבו. מה זה כפילות הלשון? ארצי ונחלתי. ותבואו ותטמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה. בירמיהו בדרך כלל המילה נחלתי לא מתייחס לארץ ישראל אלא לעם ישראל. הרבה פסוקים בירמיהו. הייתה לי נחלתי כאריה ביער, מתנה עליי בקולה על כנס נטייה. היית צבוע נחלתי לי, רואים רבים שחצו, בוצסו נחלתי. הרבה פסוקים בירמיהו. נחלתי זה עם ישראל. ענו וירמיהו מוכיח אותם בדבר השם, ואובי אסכם אל ארץ הכרמל, אכול מפריו וטובו. פריה וטובה, אותו מילים שאנחנו אומרים, ונאכל מפריה ונשבע מטובה. ואז, כדברי הבח, הייתם זוכים אם הארץ הייתה בקדושתם. השכינה שורה על הארץ,
השכינה שורה על הפירות שיונקים מארץ, וישראל שאוכלים עם הפירות נעים מרכבה לשכינה. אבל והטובו יובטתם ועס ארצי, אז השכינה הסתלקה מארץ, נדבק בתומה. הפירות במקום לינוק שכינה יונקים תומה. על ידי והטובו יובטתם ועס ארצי ונחלו סי שמתם לסויבו. נחלתי, אמרנו, זה כנסת ישראל. על ידי ותבואו ותתמו את ארצי, אז נחלתי כנסת ישראל שאוכלים את הפירות שמתם לתועבה. יש פה עוד רמז. האותיות פריה וטובה, יש בזה יוד קי וו קי. יוד קי במילה פריה, וו קי במילה טובה. האותיות הנוספות זה פר תו. פר תו זה גימטריה ארץ, ויוד קי וו קי, ארץ השם. ואביא אתכם אל ארץ הכרמל לכל פריה וטובה, ונאכל מפריה ונשבע מטובה. פריה וטובה, אותיות יוד קי וו קי, וגימטריה פר תו זה ארץ. ארץ שהשכינה שורה על הארץ, ארץ יוד קי וו קי. גם האותיות יוד קי וו קי, פריה יוד קי וטובה וו קי, יוד קי זה 15, וו קי זה 11, מרמז לט"ו בשבט, שזה ט"ו בשבט, יום ט"ו לחודש ה-11, שבט זה חודש ה-11, יוד קי זה 15, וו קי זה 11. שנזכה באמת, שנזכה כולנו בקרוב שהארץ תחזור לקדושתם, והפירות יחזרו לקדושתם, ועם ישראל יחזור להשראת השכינה להיות היכל השם, היכל השם, כלשונו של הבך, השם יזכינו.